בפרשת מסעי, התורה מספרת את כל המסעות שהיו לעם ישראל במדבר, עברו ממקום למקום, ואז באה פרשה מאוד מעניינת. בפרק למדה פסוק ט', וידבר אדוני אל משה למור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן ארץ הכנען, ויקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שם הרוצח מכה נפש בשגגה. אדם שרצח במזיד, כשהיו הסנהדרין, היו דנים דיני נפשות, והיו מוציאים אותו להורג, שלא היו רוצחים בישראל. אבל מה קורה במצב שבו האדם הרג בשגגה? הוא לא התכוון, חצב בסלע או השתמש בגרזן כדי לחטוב עצים, והנה הגרזן אף מהידית והיכה באדם והרג אותו. או כל מקרה אחר של שגגה. מה עושים עם מצב כזה? מצד אחד הוא לא אשם, הוא לא התכוון להרוג, ובאמת התורה מפרטת אחר כך שצריך לבדוק את העניין הזה, לברר שבאמת לא היה כאן איזה תרגיל שהוא רצה רק להרוג ועשה את עצמו שוגג. ואם בפתע בלא הבא הדפו, או השליך עליו כל כלי בלא צדיה, או בכל אבן אשר ימות בה בלא ראות, ויפל עליו הימות, והוא לא אויב לו ולא מבקש רעתו, ושפטו העדה וכולי, אז בית הדין היה דן ושופט ובודק, והצילו העדה את הרוצח, ומה היו עושים? שולחים אותו לעיר מקלט. כאן התורה מצווה, כשנכנסים לארץ ישראל, ויקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שמה רוצח מכה נפש בשגגה. והיו לכם הערים למקלט מגואל, לפעמים קרובי המשפחה של הנהרג, עלולים להתנקם בהורג, על פי שזה היה בשגגה, ולהרוג אותו. אז זה יהיה מקלט מגואל, ולא ימות הרוצח, עד עומדו לפני העדה למשפט. כלומר, כשהוא נכנס לעיר המקלט, יש עליו הגנה מיוחדת, יש איסור לשום אדם לגוע בו, עד שהוא נשפט ונבדק האם מדובר ברצח מזיד או בשגגה. התברר שהוא היה שוגג, עד מתי הוא נמצא שם? אומרת התורה, וישב בה, איפה? בעיר המקלט, עד מות הכהן הגדול אשר משך אותו בשמן הקודש. כלומר, ההורג נפש בשגגה, היה צריך לעזוב את עירו, ללכת לנדוד למרחקים, שזה דבר שהוא לא קל. אדם שהתרגל לעבוד במקום מסוים, חי במקום מסוים, אומרים לו, ישנה עיר אחרת, גם אם מתפקדת כעיר רגילה, אבל היא עיר מקלט, אתה חייב ללכת ולגור שם. עד מתי? עד שימות הכהן הגדול. זה לא מובן. מה הקשר בין הכהן הגדול, שהיה בזמן שבית המקדש היה קיים, לבין אדם שרצח נפש בשגגה? למה הוא צריך להמתין שם? גם לכאורה הכהן הגדול הזה אמור להיות די מסכן מבחינת התפילות שהתפללו עליו כל הרוצחים בשגגה. מה הם יאכלו לו? הרי כל אחד רוצה לחזור לעירו, למקום שהוא רגיל אליו. היו ממתינים לרגע שהכהן הגדול ימות. ברגע שהיה מתברר שהכהן הגדול מת, היה להם שמחה גדולה, כל אחד יכול לחזור לביתו. מה השם הכהן הגדול שצריך להעמיס עליו את העניין הזה של כל הרוצחים בשגגה? חזל אומרים במדרש, רשי מביא את דבריהם, לפי שהיה לו לכהן גדול להתפלל, שלא תארה תקלה זו לישראל בחייו. רואים כאן גישה מאוד מיוחדת של התורה לכל אדם שיכל למנוע על ידי תפילה ולא מנע. עד כדי כך שכורכים את הדבר באותו אדם עצמו. היית צריך להתפלל. שלא יקרה לך, אתה כהן גדול, נמצא בתפקיד בכיר, תפקיד רשמי, אתה צריך להתפלל על עם ישראל שלא יקרה מצב שהאדם יהרג בשגגה. היסוד הזה הוא מוסר השכל גדול לכל אדם, כל אחד מאיתנו, להתבונן בעניין הזה עד כמה אנחנו נדרשים, כל אחד לפי מה שהוא, להתפלל על עם ישראל ועל טובתם של ישראל. וכל אחד צריך להפעיל את המחשבה שלו, מה באמת עם ישראל צריך. הגנה מאויבים, שמירה על החיילים, פרנסה, בריאות, עלייה רוחנית, שלום בית, יש הרבה שלא נשואים. אדם שהוא נשואי מרגיש הכל בסדר. צריך לחשוב על כל אותם שהם עדיין לא נשואים ומחכים שנים על גבי שנים. ולפעמים מגיעים לגילאים שהכאב הוא גדול. כאב לבחור או לבחורה שעדיין לא התחתנו, להורים שמסביב, לכל המשפחה המורחבת, שכולם כאובים. יש אנשים שמצפים לילדים ועדיין אין להם ילדים.
וכן כל מיני בעיות כאלה של בריאות, פרנסה וכו', וצריך לדעת שלתפילה יש כוח גדול, כוח אדיר. הקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם מין מכשיר כזה שקוראים לו פה, שבמכשיר הזה הוא יכול לפעול ולחולל פלאות, הן לצד החיובי והן חלילה לצד ההפוך. חז"ל אומרים, באבון ניבול פה, בחורי שונאיהם של ישראל מתים. אדם שלא שומר על פה נקי, מנבל את הפה, מילים לא נקיות, כללות, חרפות, גידופים, בדיחות לא נקיות. הוא חושב, מה כבר עשיתי? רק קצת התבדחתי. והוא לא יודע שהמילים האלה שיוצאות לו מהפה, באבון ניבול פה, מה שנקרא היום האנרגיות השליליות שיוצאות מפיו, משפיעות כל כך על הסביבה עד כדי כך, שבחורי שונאיהם של ישראל חס ושלום מתים. שונאיהם של ישראל זה בלשון סגי נאור, במקום להגיד בחורי ישראל, אז בדרך כבוד אומרים הפוך, שונאיהם של ישראל. אבל זו אחריות. אחריות גם להימנע מהצד השלילי של אסור מרע, וגם מעשה טוב. מה זה העשה טוב שנוגע לפה? לדבר טוב על ישראל. כתוב שהרב לוי יצחק מברדיצ'וב היה רגיל ללמד טוב על ישראל, לסנגר על ישראל. בכל דבר היה תמיד מחפש את נקודת האור שנמצאת שם. אולי מסוגל לשמוע שמדברים רע על יהודים. כמובן שגם הוא היה יודע לתת מוסר, כשהיה יושב בפני תלמידיו בבית הכנסת שהתפלל, וצריך לומר להם, צריך לתקן כך וכך, זה לא בסדר, צריך להשתדל בזה. היה יודע לדבר על החסרונות, מה צריך לתקן. אבל כשהיה שומע שסתם מרחלים, סתם מדברים על ישראל, כמה הם לא בסדר, וכמה, את זה לא היה מוכן לשמוע. ותמיד היה מחפש דרכים איך ללמד טוב, ללמד סנגוריה על ישראל, כדי לעורר אהבה משמיים כלפי עם ישראל. כי לדיבור שלנו יש כוח גדול. זה כמו, נתאר לעצמנו, אבא, שיש לו כמה ילדים. כשבא אדם ואומר לו, אתה יודע, הבן השלישי שלך הצליח במבחן בצורה מדהימה. יש לו פיקחות מיוחדת. או יש לו טוב לב. כמה הוא עושה טוב לאנשים. האבא שמח לשמוע את הדברים האלה. בא אליו אדם אחר, מתחיל לספר לו, הבן השלישי שלך, ראיתי אותו ברחוב, עושה כך וכך, והוא לא בסדר. האבא מכיר את הבן, הוא יודע שהוא לא בסדר בזה, והוא בסדר בזה, והוא מכיר אותו. אבל האבא מרגיש קשר ואהבה ושמחה באותו אדם שמספר לו דברים טובים, והוא לא מרגיש טוב מאדם שסתם בא לרחל על הבן ולהחמיץ לו את הלב, רק לספר לו כמה יש לו בן גרוע, כשלא יצא מזה שום דבר. כך גם אצל הקדוש ברוך הוא. הוא אוהב את עם ישראל והוא יודע את המעלות ואת החסרונות שלנו. אם בא אדם ונותן מוסר לישראל, מדבר על חסרונות כדי שאנחנו נתקן את עצמנו, מדבר על דברים, אז בסדר, זה לתועלת. אבל סתם לומר שעם ישראל גרוע בזה וגרוע בזה, בלי שיצא מזה שום דבר, זה דבר שהקדוש ברוך הוא לא אוהב לשמוע את הדברים האלה. ולא אוהב שמדברים על כך. הרב לוי יצחק מברדיצ'וב היה ידוע בזמנו שכל ברכה שלו, הייתה מתקבלת, אנשים בהמוניהם היו באים אליו, כי יודעים שמי שיזכה לקבל ברכה, יש לזה משקל, צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. יש הרבה צדיקים בישראל, אבל לא כל ברכה מתקיימת, גם תלוי עד כמה הגזרה על אותו אדם היא גזרה קשה, ומה הדרגה של אותו צדיק, יש בזה היה הרבה, תלוי בהרבה גורמים, בהרבה דברים. אבל אצלו היה ידוע, כשהוא מברך, הברכה הייתה מתקיימת. צדיקי דורו הסבירו, למה הרב לוי יצחק מברדיצ'וב היה כל כך אהוב ויקר בשמיים? מכיוון שהוא היה תמיד מלמד סנגוריה על ישראל. גם כשהיה רואה דבר שהוא לא בסדר, היה מחפש את הזכות שבדבר, ואפילו לפעמים היה יוזם כל מיני יוזמות כדי לעורר התבוננות, לעורר רחמי שמיים על עם ישראל. מספרים שפעם אחת הוא ראה ביריד, היה אז יריד, וכולם היו באים בלחץ, 3 ימים, אפשר לעשות הרבה כסף, כולם, כל דקה הייתה שם שקולה ומחושבת לנצל את הזמן. הוא ראה ביריד יהודי אחד עם טלית ותפילין, מתפלל, בתוך כדי תפילה מתקן את הגלגל של העגלה שלו. חבל לו על הזמן, הוא רוצה לסיים את התפילה ומיד לרוץ לשם, שם את הגריז, משמן, והשפתיים שלו ממלמלות את המילים של התפילה, הללו אל בקודשו, הללו ברכי אהוזו. כל האנשים הסתכלו עליו בזלזול, הוא לא מתבייש באמצע התפילה, מתעסק עם... הרב יצחק מברדיצ'וב עבר משם, העיף מבט, פחד שעכשיו יש קטגוריה מלמעלה. הרים את הידיים כלפי מעלה, אמר ריבונו של עולם, תראה איזה ילדים צדיקים יש לך. אפילו כשהוא מתקן את העגלה, הוא מנצל את הזמן לתפילה. הוא לא לקח את זה הפוך. גם כשהוא... לחפש את האור שבכל דבר. מספרים שפעם ב9 באב, ראה יהודי שאוכל.
בזמנו התחילה תנועת ההשכלה, והרבה התחילו לעזוב את התורה. לא ידעו לאיפה זה יוביל, למקומות שזה הגיע היום. פנה אליו הרב, ראה שהוא ככה אוכל בהתרסה מולו. אמר לו, כנראה שאתה לא יודע שהיום תשעה באב. האדם הזה חייך, כבוד הרב, אני יודע שהיום תשעה באב. אמר לו, אז כנראה אתה לא יודע שאסור לאכול בתשעה באב. אמר לו, כבוד הרב, אני יודע שאסור לאכול בתשעה באב. אמר לו, אז כנראה שאתה לא כל כך מרגיש טוב, ומי שחולה מותר לו לאכול בתשעה באב. אומר לו, כבוד הרב, אני בריא כמו שור, ובכל זאת אני אוכל. איזה סנגוריה אתה יכול ללמד על אדם כזה? שמה שאתה מנסה עוד למצוא איזה זכות, הוא אומר לך, מספרים שהרב מברדיצ'ו עוברים תכף את עיניו לשמיים, מה ריבונו של עולם, תראה איזה ילדים נפלאים יש לך. הוא מוכן לומר על עצמו הכל, אבל הוא לא יוציא שקר מהפה. הוא לא מוכן שאני אחשוב עליו דבר שהוא לא נכון. הוא רוצה להיות אמיתי לחלוטין. תראה איזה בנים אמיתיים יש לך. ככה כל דבר היה מחפש. היה מצבים שהוא היה יוזם יוזמות כדי לעורר סנגוריה על ישראל. מספרים שבערב פסח, כולם לחוצים, הכנות לקראת ליל הסדר. בשעות הצהריים יצא לרחוב, תפס יהודי אחד, אומר לו, אני חייב דחוף, הוא רואה את הרב של היהודים, כן, מה, רוצה לעזור לו. אומר, הרב אומר לאותו יהודי, אני חייב דחוף פיתה אחת, אתה יכול לארגן לי? הוא נבהל, כבוד הרב, עכשיו שרפנו את כל החמץ, מאיפה אני אביא פיתה? חס ושלום, אין לי פיתה, הרב חושד בי שיש לי פיתות עדיין. עבר ליהודי אחר. כל יהודי נבהל, על מה עובר מאחד לאחד, אין. משם ניגש לשוק, שוק ענק של סוחרים, לא יהודים. ניגש לאחד הסוחרים, לוחש לו באוזן, הוא סוחר בדים. אמר לו, איוון, אם אני ארצה ממך גליל של בד כתיפה משובח, אבל משהו שהבריחו את הגבול, בלי מס. יותר זול, אם היו מבריחים, זה סכנת נפשות, היו חיילים יורים במי שמבריח את הגבול. אבל היו מבריחים, זה המון כסף, והיו עושים מזה. יהיה לך להשיג לי? הוא מסתכל ימינה שמאלה שאף אחד לא מקשיב, אומר לו, באיזה צבע שאתה רוצה אני יכול להשיג לך. עבר לחנות השנייה, פנה למוכר שם, אם אני ארצה, חנות כלים, אם אני ארצה כוסות עם איתור זהב מלמעלה, אבל בכמות, לאולם, אתה תוכל לארגן? אומר לו, כבוד הרב, עם רגל, בלי רגל, כל סוג של כוסות שתרצה, אני מביא לך. יש הכל. וכך עבר בשלושה חנויות כאלה, אחר כך נכנס להיכל, ערב פסח, כולם לחוצים עם הזמן. נכנס לבית הכנסת, פתח את ההיכל, אמר ריבונו של עולם, תראה כמה עם ישראל מיוחד. אצל אומות העולם יש מלך, שם חיילים בגבולות. מי שנתפס, מבריח, יורים בו. ובכל זאת עושים כל מיני תרגילים נגד רצון המלך, נגד חוקי המלך, לא מפחדים מהחיילים, ואתה יכול להשיג כל מה שאתה רוצה אפילו שזה אסור. ואתה כתבת רק בתורה, לא יראה לך חמץ בכל גבוליך. לא שמת שוטרים, לא חיילים, לא יריות, לא כלום. ותראה, אני רק שואל יהודי, יש לך חמץ? הוא מזדעזע, חס ושלום, אין לי שום דבר. אמר לו, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, כמה מגיע להם שיתן להם שפע, ברכה וטובה, תראה כמה הם נפלאים. אלה דברים שמעוררים רחמי שמיים, אדם מדבר כך, וזו הסיבה שהוא הפך להיות אהוב מאוד בשמיים. לא לדבר רע על ישראל, רק דברים טובים. ממילא גם הברכה שלו הייתה מתקבלת בשמיים. זה כוח הדיבור שקדוש ברוך הוא נתן לאדם. הכהן הגדול נתבע על כך שבימיו מישהו נהרג בשגגה. תאונת דרכים, אנחנו שומעים על תאונת דרכים, מישהו נהרג. אז תכף מתחילים לדון, הנהג היה לא בסדר, הכביש היו לא בסדר, אף אחד לא חושב על עצמו, אולי גם אני לא בסדר. אולי אני הייתי צריך להתפלל יותר על עם ישראל, שיהיה יותר שמירה, יותר הגנה, שלא נגיע למצבים כאלה. וכאן בפרשה הזו התורה מלמדת אותנו יסוד גדול. אדם שבכוח התפילה יכל לפעול ולסייע ולא סייע, אז הוא נקשר לאותו עניין. עד כדי כך שאותו הורג נפש בשגגה, הולך לעיר המקלט, הוא שואל מתי נשתחרר? כשהכהן הגדול ימות. הכהן הגדול שואל מה אני קשור בכלל? למה אתם מפילים את זה עליי? אני צריך שימתינו כל הרוצחים בשגגה, הורגים בשגגה, ימתינו שאני אמות, ביום שאני אמות כולם יחגגו, שהם חוזרים הביתה. התשובה היא, יש עליך תביעה. אז אנחנו לא כהנים גדולים. אבל לפחות כל אחד מאיתנו צריך לראות כמה לשתף בתפילה שלו, לא רק תפילה על עצמו, על העניינים הפרטיים שלו, אלא גם על כלל ישראל. שישתף את כל עם ישראל בארץ, בחוץ לארץ, בכל מקום שהם, שלכולם השם ייתן רק שפע וטוב וברכה.